אני רואה את החטופים, את משפחת ביבס, ואת כל מי שזה. היום הטילים למעלה בשמיים, כולם שמעו של החיים בבוקר, בצהריים, כאילו, אני מתפלאת שכולם יהיו בריאים, שהשם יעשה נס, שככה החטופים יחזרו, ושיברך איתנו, לא לפחד, עם ישראל חי קיים. לא לפחד, עם ישראל חי. אני מבקשת שכולם יהיו בריאים, שמחים, ילדים טובים, שככה החטופים יחזרו, שישראל יהיה בריא, שלם, ואני מאוד מקווה שכל החטופים יחזרו. בריאות, טושה, שמחה, אהבה, אבל שכל החטופים יחזרו. משפחת ביבס, תחזרו! עם ישראל חי.